36 מחזורים התעופפו להם ו-90 דקות לסיום העונה, הכתומים של אייל ברקוביץ' חולמים להגשים את החלום הגדול ולשוב לליגת העל לאחר היעדרות של 6 שנים. הכדור הזה עולה לתוך הרחבה, זה מצב מסוכן, ויש שם את שקל, מעביר טוב, הוא מחטיא את זה, וגיל יצחק עכשיו בועט, תחת 0 הפועל ראשון לציון, דקה שנייה, גיל יצחק עם שער 11 העונה, ההגנה שלך היא חולמת בתרדמת, וניר ברקוביץ' חוגג שער ראשון שמשחרר כאן הרבה מאוד קיטור ולחץ. זה יכול להיות הניסיון לשער השני, אוגו מגיע, פועט, והצלה נהדרת של גד עמוס שבעונה הבאה ישמש שוער המשנה בקריית שמונה של מהדי זועבי הצעיר. אז אכן צמים, אבל שימו לב, באחי נצרת אומרים לנו, אומרים לי, אין פה תירוץ, אנחנו קבוצה יותר טובה, יש לנו מאמן יותר טוב, וגם רגע, גיל יצחק, איזו הצלה גדולה של גד עמוס, זה עדיין לא נגמר. הכדור הזה פעם נוספת, יצחק הולך על בעיטה ונבלם, וגיל יצחק כאן היה קרוב ל-2-0. תשמע, קרוב מאוד, אבל תגובה מצוינת של גד עמוס. הם החבר'ה הדומיננטים כאן הערב, הנה הבעיטה הזו, הצלה נהדרת של משפטי, זה התלבש טוב ליד חוטבה. כיוואן מנסה למהר, עודף אחריו ויסאם רבח, עדיין כיוואן, כדור טוב, זו הזדמנות, הנה אחת אחת, כן! אחמד הראוש בדקה ה-74, משווה כאן באברפלד, והחגיגות עכשיו הן לא כאן, הן בגרין אצל האוהדים של הפועל חדרה. אדגר, אדגר בועט, איזה גול! פול אדגר, דקה 79, מעלה את הפועל ראשון לציון ל-2-1, בגולאסו פנטסטי, ופול אדגר, המושל מביתר ירושלים, כובש בפעם השנייה העונה. אנחנו יודעים שהילד הזה הוא ברוך כישרון, אבל הוא נתן כאן ביתה נהדרת, עשה את הדבר הנכון, ועכשיו מחכים לבשורות מגרין. עוד ניסיון אחד. אסולין מקבל את זה, עושה את הסיבוב ועושה את ה3-1. קל אסולין, כובש, מחזור שלישי מרציפות ומעניק כאן, מבטיח את הניצחון של הפועל ראשון לציון. זה השחקן ששלף לפני שבועיים מול הפועל חדרה, ניר ברקוביץ'. מסתיים את עונת 2017-18, הפועל ראשון מסיים את אותה עם 3 ניצחונות רצופים ועם 3-1 הלך ינצר את משערים של גיל יצחק, פול אדגר וגל אסולין שכובש שבוע שלישי ברציפות. השחקנים של הפועל ראשון לציון רוצים אל המסך כאן למטה, יש עוד דקה אחת בגרין.